שיצאנו לדרך הזאת, והראשונים הראשונים שיצאו לדרך הזאת, שהם באמת היו פה עשרה, נראה לי שאף אחד לא דמיין שאנחנו נמשיך ונגיע שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, שאתם תמשיכו להגיע שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, חודש אחרי חודש, שנה אחרי שנה, וכבר כמעט שלוש שנים. אתם מדהימים, מדהימים. לפני שנדבר על, סיגלית הגדירה אותו את חתן השמחה, כי רוב הנאומים קודם היו על בנימין נתניהו, ואני באמת רוצה לדבר על מי שנמצא לא רחוק מכאן, אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, שאיכשהו אנחנו במעקב ארוך ארוך אחריו, ומצליחים לראות באופן שיטתי ועקבי כיצד לאורך דרך ארוכה בשורה של החלטות וצעדים הוא משרת את נתניהו במקום את האינטרס הציבורי. אבל לפני זה אני כן רוצה להגיד משהו על העובדה שהכיכר, יש לה שני צדדים לכיכר הזאת, והעובדה שיש אנשים בצד אחד ואנשים בצד השני היא עובדה קורעת לב, ובנימין נתניהו משסע אותנו וקורע אותנו אחים מאחים, חלקי עם מחלקי עם, על שחיתות, ואך ורק כדי להציל את עצמו מהכלא. אבל בינתיים החברה שלנו, שזה אנחנו והילדים שלנו והשכנים והחברים שלנו, אנחנו נקראים מבפנים. ואולי יותר חמור מהשחיתות הפלילית זאת העוולה הזאת שקורעת בנו. אז קודם כל נדבר על זה, ונגיד לאנשים שנמצאים שם, נגיד לאנשים שנמצאים שם, שזאת הפגנה, לא רק שהיא הפגנה שהיא אזרחית ועממית, שיוצאת מה שנקרא מכספם של אנשים שלכם, של כולנו כאן, ההפגנה הזאת והמחאה הזאת היא מחאה מנומקת, מבוססת עובדות, בניגוד לכל הספינים והפייק ניוז והשקרים שמטמטמים כאן ציבור שלם במדינה שלמה. ההפגנה שלהם היא אולי, זאת אומרת היא לא אולי, ההפגנה שלהם ממומנת ומאורגנת בידי הליכוד ובעצם מיוזמת נתניהו, אנשי נתניהו, אבל יש שם אנשים שהם האחים שלנו, זה הכל, ואנחנו צריכים לזכור את זה כל הזמן, כל הזמן. ומותר לאנשים לטעות, ומותר לנו לנסות להראות להם עובדות ומידע אמיתי כדי שהם יוכלו לשפוט בעצמם ולראות מה נכון בעצמם. ראיתי שסיגלית שלחה מכאן משלוח סוכריות למפגינים של הצד השני, אני אומרת כפיים לסוכריות של סיגלית. אני מקבלת עדכון. אבל אורי כאן מדווחת שמפקד משטרת פתח תקווה לא אפשר לסוכריות להגיע לצד השני. אז שתדעו שמחוות השלום של סיגלית נגרמה על ידי המשטרה. טוב, סיגלית הולכת לדבר על משהו שאת מאוד אוהבת, על מישהו שאת מאוד אוהבת לדבר עליו, על דוקטור. על דוקטור אביחי מנדלבליט. חברים, אנחנו השבוע הסתיים השימוע, וצריך להגיד, עברנו דרך ארוכה מאוד, כולנו כבר נהיינו מומחים לענייני משפט, בענייני תיקים, בענייני חקירות, ועברנו דרך מאוד מאוד ארוכה כדי להגיע לרגע הזה, ועכשיו
ועכשיו היועץ המשפטי לממשלה נמצא בתקופה שהיא תקופה הכי קריטית בעבודה שלו על התיקים האלה, על 1,000, 2,000, 4,000. אני עוד לא מדברת על כל החקירות שצריכות להיפתח, ובראש ובראשונה חקירה בפרשת הצוללות. אבל בתיקי 1,000, 2,000, 4,000 אנחנו הגענו לישורת הזאת, האחרונה הזאת, שאביחי מנדלבליט הוא לקראת קבלת החלטה, וכאן אני רוצה שתהיו רגע איתי, מפני שמה שאנחנו ראינו בימים האחרונים עקבתם אחרי ההדלפות, מתוך הדיונים הפנימיים וההתרשמויות של הפרקליטות ובכירים במשרד המשפטים וסביבתו הקרובה של מנדלבליט וסביבתו הבינונית של מנדלבליט ושלל הפורומים הקיימים שם, אנחנו ראינו השבוע התנהלות שמאוד מאוד מזכירה את מה שקרה בכתב החשדות. ואני אסביר. אנחנו שומעים עיתונאי אחד שאומר שלושה תיקים יצוקים כי עופרת יצוקה בזלת, שום דבר לא יזוז, השימוע לא יזיז שום דבר, זה הכיוון. הפרקליטים לא השתכנעו שיש צורך לשנות משהו. זה שמענו מאיזשהו עיתונאי אחד, אחר כך שמענו לא, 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 יכול להיות שב-4,000 ירד סעיף השוחד, מנסים לנרמל לנו כל מיני הזיות ופסיכולוגיות, אחר כך שמענו לא, לא, ב-4,000 יישאר השוחד, אבל אולי 2,000 ייסגר, זוכרים? בכתב החשדות 2,000 כמעט נסגר, ואז אמרנו, ואז פתאום שמענו לא, לא, אבל אולי 1,000 בכלל. בקיצור, רוצה לבוא ולומר, העובדה שאנחנו מקבלים הדלפות סותרות מהפרקליטות היא הכנה לשינמוך וצמצום וטיוח של התיקים. ראינו את זה בכתב החשדות. בימים שלפני שמנדלבליט הוציא את כתב החשדות, אנחנו שמענו כל יומיים דיווח אחר מעיתונאי אחר. אחד אמר, תיק 2,000, יישאר שוחד. אחד אמר, תיק 2,000, ייסגר. שלישי אמר, תיק 2,000, יהיה מרמה והפרת אמונים. ואני מזכירה לכם שההמלצה המשטרתית הייתה על תיק 2,000 שוחד. וגם ההמלצה של פרקליטות ניסוי וכלכלה הייתה שוחד. וגם פרקליט המדינה אמר שוחד. ומנדלבליט שקל לסגור את התיק הזה, ממש עמד לפני סגירה, ורק בזכות הפרקליטים האמיצים שנמצאים בפרקליטות שנעמדו כחומה בצורה בפני הרעיון המעוות הזה, התיק הזה נשאר בחיים אבל שונמח. אבל את אותה התנהלות של הדלפות סותרות, של לטמטם אותנו, של להתחיל לנרמל את איך 4,000 לא יהיה שוחד, ואיך 2,000 לא מחזיק מים, ולא, אין בזה מספיק, כן, באמת אין בזה מספיק, לגנוב, לארגן עסקאות, לגנוב את הדעת הציבורית, לגנוב לכם את הדעת, שזה אומר לגנוב לכם את הבחירה החופשית, שזה אומר לגנוב לכם את הדמוקרטיה ואת המשטר ואת החופש, על זה התיקים, ואת זה מנדלבליט רצה לסגור, ואת זה הוא רוצה גם עכשיו לשנמך, לצמצם, לטייח, לסגור, you name it. אז אני רוצה היום פה להזהיר את כולנו שהטיוח שראינו עד עכשיו, למרבה הצער צריך להגיד, בשורה של באמת בעשרות מהלכים שמנינו אותם, מנינו אותם בפוסטים בפייסבוק, רבים מכם לוקחים חלק בזה ובסרטוני וידאו, אם זה בתיק 1,000 שלא חקרו במקביל, המשטרה ביקשה לחקור במקביל את נתניהו, בני הזוג נתניהו במקביל באותו זמן לא נתנו. ראינו איך בתיק 2,000 מנדלבליט דגר 8 חודשים על הקלטות שהקליט ארי ארו, קלטות ביבי מוזס, ששם נמצא כל הקומבינת רקימת עסקת השוחד, דגר. ראינו איך בתיק 3,000 מנדלבליט הרחיק מנתניהו את כל הפרשה שהוא מכריז עליו שהוא לא חשוד, מהלך מטורף שפרקליט המדינה, שהמשנה לפרקליט המדינה לשעבר, לא, פרקליט המדינה לשעבר, משה לדור, שאמר על זה שיש כאן חשש לשיבוש חקירה, חברים, זה היועץ המשפטי לממשלה, ואנחנו ראינו בתיק 4,000 איך הוא איחד תיקים, ואיך הוא עשה את זה כדי לדאוג שיהיה דחייה ומריחה של כל ההחלטות, ואנחנו ראים איך הוא לא מפרסם את כל הקלטות כבר עכשיו לציבור. אנחנו רואים שורה ארוכה, ארוכה ארוכה של מהלכים שעושה מנדלבליט. ועכשיו, ברגע הזה, שהוא רגע המבחן שלו, אנחנו לא רואים בינתיים שום סימן שמנדלבליט עומד לשנות ממנהגו לשרת את נתניהו. חברים,
חברים, גם אלה שנמצאים שם ליד הגדר, תאמינו לי, העניין הזה, טוב, יש שם דיון על שלט, אז בואו אנחנו נמשיך, אנחנו, וגם כל מי שהגיע, ונצטרף חזרה. אתם יודעים מה, בואו נצעק רגע, אוקיי? בואו נצעק. ולשרת אותם, כי האינטרס כבר הופך להיות אינטרס משותף של להציל אחד את השני. אני מאוד מקווה שזה לא הסיפור, ואני מאוד מקווה שהפרקליטים האמיצים והטובים והמקצועיים שנמצאים בפרקליטות, אני מאוד מקווה שהם שומעים אותנו, שהם שומעים אתכם, ושמרגישים את הגב הציבורי שאתם נותנים להם כל שבוע. אז תמשיכו, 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 עד שננצח נשבע אתכם, אנחנו עוברים.